אוקיי. אפשר להתחיל. אפשר להתחיל. שלום לכולם. ברוכים הבאים ליום הפתוח המקוון בתארים מתקדמים בפקולטה לביולוגיה בטכניון. אני שמחה לראות את כולכם. נמצאים איתנו היום 10 חברי סגל מתוך 33 חברי סגל בפקולטה לביולוגיה. נמצא איתנו דיקן הפקולטה, פרופסור מיכאל גליקמן, רכזת שיווק שלנו, פלר, רכזת תארים מתקדמים בפקולטה, קרן בידל, ואנוכי, פרופסור שנב שמר, סגנית דיקן לתארים מתקדמים. I'll just say one sentence in English because I understand that there might be students who joined us that do not speak Hebrew, so you will get all the information that is needed after the session today, because the session today will be held in Hebrew. אוקיי, so אנחנו מתחילים, מה יהיה לנו היום במפגש? אנחנו נתחיל בדברי פתיחה קצרים, ואז נשמע מדיקן הפקולטה על חברי הסגל בפקולטה, על תחומי המחקר, על הבוגרים שלנו, בוגרים עם הצלחות חובקות עולם. אנחנו נשמע מאחת מבוגרות הפקולטה שמצליחה מאוד וקודמה לא מזמן בחברת ביוטק בארץ, ואז גם נפגוש, כמו שאמרתי, 10 חוקרים, 10 חברי סגל מהפקולטה שלנו, נשמע על המחקר שלהם, וכמובן נקנח בקרן שלנו, רכזת תארים מתקדמים, הגברת קרן בידל, היא תיתן לכם את כל האינפורמציה שנחוצה לכם כסטודנטים בפקולטה שלנו. וכמובן שאנחנו, יהיו שאלות, אפשר יהיה לשאול שאלות חברי סגל אחרי ההרצאה, אחרי 5 הרצאות תוכלו לשאול שאלות, 10 החוקרים יחולקו לשני חלקים, 5 ידברו ולאחריהם 5 נוספים תוכלו לשאול שאלות באמצע וכמובן גם בסוף המפגש היום. כאן אני רוצה גם להציג בפניכם, היום אנחנו נמצאים ביום פתוח מקוון לתארים מתקדמים, אבל לאחר היום הזה אנחנו עומדים לקיים השנה בפעם הראשונה יום פתוח פרונטלי בפקולטה. זאת הזדמנות נפלאה בשבילכם להגיע לכאן ביום הזה שבו כל המעבדות פתוחות בפניכם, כל החוקרים נמצאים פה בשבילכם, תוכלו לחוש את האווירה, תוכלו להתרשם מהמקום, תוכלו לפגוש פנים מול פנים, סטודנטים, חוקרים, צוות הפקולטה. אנחנו מתכננים ביום הזה גם לייצר שולחנות עגולים בהם תוכלו להיפגש עם סטודנטים לתארים מתקדמים ולשאול שאלות. יהיה לכם את האופציה להירשם, זאת אומרת לפגוש את קרן לפי השעות שמופיעות כאן, כדי ממש לבצע כבר רישום, להתחיל תהליך של רישום וקבלה לפקולטה. ביקור במעבדות פתוחות, זאת אומרת למעבדות עצמם, אנחנו נתפור לכם את הביקור הזה ביום הפתוח הפרונטלי לפי העדפה שלכם. זאת אומרת שכדי, לפני שאתם מגיעים ליום הפתוח, אתם מתבקשים לסרוק את הברקוד כאן משמאל למטה בסלייד, ולמלא את הפרטים שלכם בטופס ייעודי. בטופס הזה אתם תמצאו מספר תחומי מחקר, אנא סמנו עד 3 תחומי מחקר שמעניינים אתכם, ואנחנו נדאג שביום שאתם תהיו פה, ב-15 בחודש, אתם תבקרו במגוון מעבדות שקשורות לנושא המחקר אותו בחרתם. אנחנו נבנה לכם את הביקור ואנחנו מצפים לראות אתכם. בנוסף רציתי להדגיש בשלב הזה כבר שבנוסף לתואר מיזמים נוספים חדשים שקיימים בפקולטה שיוזכרו גם אני מניחה במהלך המפגש הזה היום שוב, יש לנו את היוזמה של גשר לתעשייה, יוזמה מבורכת על ידי פרופסור ארנון חן ודיקן הפקולטה. זו בעצם סדרה של מפגשי מדע ותעשייה שמחברת בין חוקרים באקדמיה ויזמים מובילים בתעשייה. זה מאפשר לכם לחזק קשרים עם האקדמיה והתעשייה, יכול להבטיח לכם גם או להגדיל את הסיכויים שלכם למציאת משרה בתעשייה לאחר שאתם מסיימים את התואר אצלנו. המטרה שלנו זה ליצור קהילה דינמית של חוקרים, של יזמים, של סטודנטים שיהיה להם קרקע פוריה בהמשך בתעשייה לחדשנות, מה שיביא את הביולוגיה למצב שאימו יותר אפלייד, וכמובן לקדם ידע יישומי ולתרגם אותו לטכנולוגיות פורצות דרך בתחום הביוטק. קבוצת
דבר נוסף שיש לנו פה בפקולטה זה קבוצת וואטסאפ ייעודית שמשמשת בעצם לוח משרות יומי בתחומי הביוטק, זה משהו שגם קיים פה בפקולטה, וכמובן רטריט שנתי, אנחנו מקיימים אותו פעם בשנה, מעבדות שונות בפקולטה מציגות את המחקר שלהם, זה, אנחנו עושים שם נטוורקינג, תחרויות של פוסטרים, וסטודנטים מקבלים את ההזדמנות להציג את המחקר שלהם, אז כל זה, זה טעימה ממה שאנחנו מציעים פה לסטודנטים לתארים מתקדמים. אז שימו לב שהיום אתם, כמו שאמרתי, אתם תפגשו רק 10 חוקרים מהפקולטה, הם בעצם שליש מכלל החוקרים בפקולטה, כדי לראות או לפגוש חוקרים נוספים, כאמור, אתם מתבקשים להירשם בטופס היהודי ליום הפתוח הפרונטלי. ומכאן אני מעבירה את רשות הדיבור לדיקן הפקולטה, פרופסור מיכאל גליקמן, בבקשה. תודה רבה שנב, שלום לכולם. אני פרופסור מיכאל גליקמן, אני דיקן הפקולטה, אבל אני בראש ובראשונה חוקר, חוקר פעיל, ואני מציין את זה, זה חשוב, בגלל שכל חברי הסגל שלנו הם, הם חוקרים פעילים, מנהלים מעבדות, גם פרופסור שנהב שמר, שאתם שמעתם עכשיו, שהיא הסגן דיקן לתארים מתקדמים, או מה שנקרא בחלק מהאוניברסיטאות בארץ, אולי ראש החוג, היא הבן אדם שאתם תפגשו הכי הרבה, היא בעצמה גם כן חוקרת פעילה, אז היא עושה גם תפקיד ניהולי וגם תפקיד מחקרי, כלומר, אנחנו פקולטה של חוקרים, שגם מנהלים את הפקולטה בינינו. אז רק שתי מילים על עצמי, אני חוקר מחזור של חלבונים, ומתוך זה הגענו לבנייה של מערכת מודל למחקר המולקולרי של אלצהיימר, וממש לפני כמה חודשים זכינו במענק מחקר ענק, ממש גדול, מטעם השוק האירופאי המשותף, כלומר זה כסף אירופאי, להמשיך את המחקר המולקולרי על אלצהיימר פה בטכניון, מה שמצביע על איכות המחקר בארץ בכלל, בטכניון בפרט, הפקולטה לביולוגיה עוד יותר בפרט, וזה סוג המחקר שנעשה פה, אתם תשמעו עוד חוקרים אחרים, ובמקביל אני גם משמש כדיקן הפקולטה. פקולטה, אני מניח שאתם כבר יודעים, כי אתם נמצאים באקדמיה בתואר ראשון, אבל בלימודים בתואר ראשון לא תמיד מבינים את כל המשמעות של אקדמיה. אקדמיה תפקידה היא לייצר ידע על ידי מחקר, ולהנחיל אותו, להעביר אותו לדור הבא, תוך כדי הוראה. כלומר, שתי התפקידים האלה משולבים יחד, וזה מה שאנחנו עושים. יש לנו סגן דיקן להוראה, במקרה הזה זאת פרופסור שנהב שמר ששמעתם, יש גם את הצד הניהולי והצד המחקרי, ואני יושב מעל הכל, ולכן אני דיקן הפקולטה, אז אני אדבר רק כמה דברים כלליים על הפקולטה, ואחר כך אני אשאיר את יתר המשך הדיון בידיים של שנהב והצוות של הקרן בפלר ואחרים. אפשר להעביר שקף? כמו שאמרתי, מבחינת ייצור ידע והנחלת ידע, בסופו של דבר הסטודנטים הם חוד החנית של הפקולטה, כי בלי הסטודנטים המשתלמים לתארים גבוהים, לא יתבצע מחקר. היום מחקר נעשה בצורה רב שלבית של הנחיה ותת הנחיה ועוד תת הנחיה וקבוצות מחקר. כל סטודנט שמתקבל לפה לתואר שני או שלישי מקבל מלגת מחיה, שיהיה ברור לכולכם, אין פה, בכלל, זה לא בכלל שאלה, בסדר, כל מי שיתקבל, מקבל מלגת מחייה ומצטרף לאחד המעבדות הפעילות שמנוהל על ידי חבר סגל, פרופסור, פרופסורית בפקולטה. הצוותים משתנים בגודלם, משתנים בהיקף התקציבים שלהם, אבל כולם מקיימים מחקר, ולכן אתם בעצם נמצאים בתוך משפחה, בתוך בית, שעובדים יחד על נושא מסוים ומקבלים הנחיה צמודה הן של חבר סגל והן של סטודנטים ותיקים יותר בתוך הצוות. הסטודנטים האלה הם בעצם מצד אחד גם חוד החנית, כי הם מייצרים את הדאטה החדש, אבל גם לב ליבו של הפקולטה. ואיזה מחקר יש בפקולטה? אפשר להביא שקף. אז אמרתי, אנחנו בעצם מתחלקים למעבדות, כל אחד מנוהל על ידי חבר סגל, כרגע אנחנו 33 מעבדות פעילות,
אתם תשמעו היום עשרה, כמו ששנהב אמרה, ונחזור על זה עוד פעם, רק שיהיה לכם ברור, זה רק טעימה, עשרה מעבדות שתשמעו היום, אבל לא רק זכותכם, אפילו חובתכם, להסתכל באתר הפקולטה ולדעת שכל חבר סגל מעוניין בסטודנטים. חלקם אולי לא פנויים כרגע השנה הזאת, אבל כולם מתעניינים בפניות, תפנו למי שמעניין אתכם ותנסו ליצור קשר ולשכנע מעבדות לבקר אותם. היום בחרנו בצורה זו או אחרת 10 קבוצות שתשמעו עליהם יותר. 10 קבוצות האלה הם גם אנשים שבוודאות יש להם מקומות פנויים. אבל אל תהססו לפנות גם לאחרים שלא מציגים היום בפניכם. אתם יכולים לבקר ביום מי שיגיע לביקור בשבוע הבא, ב-15 לחודש, יוכל לשמוע עוד. כרגע אנחנו 125 תלמידים לתארים מתקדמים, מסטרנטים ודוקטורנטים, מחולקים לתוך הצוותים האלה של המעבדות השונות. סטודנטים מצוינים, זוכים בפרסים טכניונים, פרסים ארציים, חלקם פרסים בינלאומיים, נוסעים לכנסים, מציגים את העבודות, מפרסמים מאמרים, ובעצם כל תפקידנו פה הוא להנחיל את הידע ולעזור לסטודנטים האלה לקיים את המחקר העצמאי שלהם. יש מגוון רחב מאוד של מחקרים. מדעי החיים היום זה לא תחום מצומצם, זה במיוחד מדעי החיים בתוך הטכניון, בסביבה טכנולוגית, הנדסית מתקדמת, יש שיתופי פעולה בתוך הפקולטה, עם פקולטות אחרות, עם חשמל, עם אלקטרוניקה, עם ביו-רפואה, עם מכניקה, עם הנדסות למיניהם, יש פה באמת מגוון גדול מאוד של תחומים, דאטה סיינס אתם גם תשמעו היום, אז בהחלט יש פה מגוון דברים, מתאים כמעט לכל דבר שמעניין אתכם, וחלק מהמחקר נעשה על ידי במרכזי שירות שיש לנו בין המתקדמים בעולם, יש לנו ביולוגיה מבנית וביולוגיה של חומצות גרעין, מיקרוסקופיה וכדומה, זאת אומרת יש הרבה עזרי מחקר לעשות את המחקר, והתחומים הם מאוד מגוונים בצורה, זה מתחלק לתחומים שונים, יש ביולוגיה תאית והתפתחותית, זה הדבר היותר קלאסי, יש עריכה גנטית בסרטן, ביוכימיה, ביופיזיקה, ביואינפורמטיקה ודאטה סיינס היום, או ביודאטה סיינס, חלק מהביודאטה סיינס כבר נכנס ל-AI, במה שנקרא Medical Informatics, יש מדעי ההזדקנות, גרוסיינס, אימונולוגיה, מטאבוליזם, אימונומטאבוליזם, נורוביולוגיה חישובית ומדעי המוח, תאי גזע, אפילו קיימות, מחקר גדול על מדעי הים, מי היה מאמין בטכניון, ומדעי הצמח, באמת מגוון רחב מאוד של דברים, ואתם תמיד שואלים מה אפשר לעשות עם התארים, אז כמובן חלק גדול נשארים באקדמיה, במחקר, עושים פוסט דוקטורט ואחר כך משתלבים באוניברסיטאות בארץ או בחו"ל, אתן לכם כמה דוגמאות כאלה, או במכוני מחקר בארץ, אבל חלק גדול מאוד מהסטודנטים ועוד יותר בשנים האחרונות משתלבים בתעשייה, ויש לנו גם התייחסות לזה היום בתוכנית הלימודים שלנו, בחברות הביוטק והביופרמה, בחברות דיאגנוסטיקה, בחברות medical informatics, ביודאטה, מכשור רפואי שהוא מאוד חזק בארץ ועוד תחומים, הרבה משתלבים בבתי חולים, במעבדות אבחון ובמחקר בבתי חולים, וכמובן בשירות הציבורי, בחינוך, מערכות שמירת הטבע, אפשר גם להגיד במשרדי עריכת דין, פטנטים, ושתי השקפים האחרונים שלי עכשיו, אני רק אזכיר לכם כמה בוגרים שלנו שהצליחו, הם מאוד יפה, כל מה שאתם רואים פה הם בוגרים שלנו מתואר ראשון, חלקם גם עשו תארים מתקדמים אצלנו, דניאלה קאופר למשל בוגרת מ-94 והיום היא פרופסור בברקלי, גלית להב עשתה את כל התארים אצלנו, והיום היא לא רק פרופסור בהרווארד, היא בעצם ראש מכון בהרווארד, היא ראש מחלקה של Systems Biology, אחת מהמובילות בעולם בתחום. רינה רוזנצוויג עשתה את כל התארים בטכניון, והיום היא פרופסור במכון ויצמן. נוגה רונראל, שתשמעו אותה היום, עשתה את התואר הראשון שלה פה, הלכה ללמוד תארים מתקדמים במקום אחר, וחזרה אלינו כחברת סגל, מנהלת מחקר מרתק, אתם תשמעו. אורי אבינועם עשה את כל התארים פה, היום הוא פרופסור במכון ויצמן. יש אנשים שעדיין לא מספיק מבוגרים להתברג חזרה במשרה, אבל אנחנו צופים שהם כן התברגו למשרה, והם כיום משתלמים כפוסט-דוקטורנטים בחו"ל, ואני יודע שהם מתעניינים לחזור לארץ למשרת חוקר. אני רק אציין למשל את סמאח עוואד, שהיא עכשיו בקיימברידג', עובדת על נזקי DNA, והיא
בתהליכים של לפנות למשרות חזרה בארץ. אבל לא רק באקדמיה, יש לנו גם הרבה בוגרים שלנו שהם בתעשייה או מובילים בתעשייה. אפשר לשקף הבא? אפשר לשקף עכשיו? כן? כן. יש לנו הרבה בוגרים שלא רק השתלבו, אפילו הובילו תעשיות בישראל. אולי הבנם, אחד המפורסמים שיצא מפה, דוקטור עובד כפיר, ייסד את חברת מימד, חברה מאוד מאוד מוצלחת פה בחיפה, ואם אני לא טועה הוא עזב את החברה עכשיו והקים עוד חברת סטארט-אפ שאולי תגיע לממדים של מימד. ענבל צפיר היא גם כן מייסדת חברת פמטק. סיריל כהן הוא פרופסור בבר אילן. כל אלה בוגרים של יורם רייטר. רק להראות לכם איזה סוג של בוגרים אנחנו מייצרים פה. מרטין אקרמן השתלם אצל בפקולטה, והוא מייסד ומנכ"ל של חברה בחו"ל, אנביזג'ניקס. אז יש לנו הרבה אנשים מאוד בכירים בתעשייה ובארץ ובעולם. רק אסיים בשקף הבא, שבאמת מגוון החברות שהבוגרים שלנו נמצאים בהם הוא מאוד מאוד גדול, החל מטבע ודקסל בארץ, מרק בחו"ל, ביורד, באמת המון חברות מקטנות ועד גדולות. אז מאצלנו אפשר להתקדם או לאקדמיה או לתעשייה, והלימודים הם מותאמים ככה שיש דברים שהם יותר מתאימים לזה, יותר מתאימים לזה, וזהו. זאת אומרת, יש מה לעשות עם זה שמסיימים. ומפה אני אעביר את זכות הדיבור לענבר, אפשר בשקף הבא, שהיא אחת הבוגרות שלנו, ענבר ארמן, שהיא נמצאת היום בחברת קאנומי אימיונותרפוטיקס. תספר קצת על החוויה שלה גם אצלנו וגם בחברה שנמצאת בה, ואחרי זה אני אעביר את זה חזרה, זאת אומרת, זה יעבור חזרה לדוקטור שנהב שמר, שהיא תמשיך את העברת המידע אליכם על תוכנית הלימודים שלנו וכולי. תודה רבה. טוב, אז שלום לכולם, אני ענבר, אני בוגרת תואר ראשון בתוכנית מצטיינים בפקולטה לביולוגיה, והמשכתי לאחר מכן למסלול ישיר לדוקטורט במעבדת רייטר. היום אני עובדת בחברת קאנופי, זה בעצם סטארט-אפ קטן שעוסק בפיתוח טיפול למחלות אוטואימוניות. הגעתי בעצם לתואר ראשון בביולוגיה במטרה בכלל להמשיך ללימודי רפואה, אבל במהלך התואר הבנתי שמעבר לזה שהתואר עצמו מאוד מעניין אותי, גם תחום המחקר מסקרן אותי. התקבלתי לתוכנית מצטיינים בפקולטה, ובעצם במסגרתה הייתה לי את ההזדמנות לעשות שני פרויקטי מחקר. את הראשון עשיתי במעבדה של פרופסור נבי איוב, שעוסקת בעצם בתגובה התאית לנזקי DNA, ואת הפרויקט מחקר השני עשיתי במעבדת רייטר, שעוסקת בפיתוח טיפולים אימונולוגיים. מאוד אהבתי את עולם המחקר באימונולוגיה, ולכן בחרתי בעצם לא להמשיך ללימודי רפואה ולהמשיך במסלול ישיר בפקולטה, במעבדה של פרופסור יורם רייטר, על פרויקט שעסק בטיפול המחלה האוטואימונית רשת נפוצה. מאוד נהניתי גם מהתואר הראשון, אבל גם מהשני והשלישי בפקולטה. יש משהו בפקולטה לביולוגיה שמשלב את האווירה החמה והמשפחתית של הפקולטה, וכשזה מגיע בשילוב עם תחום מחקר שמאוד מעניין אותך והמעבדה המעולה שהייתי בה, זה ממש הוביל לכך שבמשך 6 שנים הגעתי בכל יום עם חיוך על הפנים לפקולטה. סיימתי את הדוקטורט לפני בערך 1.5 שנים, וכמו שציינתי אני עובדת בחברת קאנופי. התחלתי שם כראש פרויקט, קודמתי לאחרונה להיות דירקטור אוף אימיונולוגי. החברה עצמה הוקמה על ידי כפיר עובד, שזה בעצם, הוא אכן עזב את מימד ופתח את קאנופי, והוא בעצמו בוגר של מעבדת יורם רייטר. כרגע מאוד מעניין לי במקום שבו אני נמצאת, ומבחינת שאיפות לעתיד, כשאם אני לציין, אז אולי לכיוון ה-VPR&D בחברת ביוטק. אני חושבת שבמהלך הדוקטורט עצמו העמקתי מאוד בתחום האימונולוגיה ובשיטות השונות שקשורות בו, וזה הביא אותי לרמת מוכנות מאוד גבוהה שאפשרה לי בעצם
להצטרף לסטארט-אפ שבו אני נמצאת היום ולפעול בו. אני חושבת שאם יש בכם איזשהו עניין בעולם הביולוגיה ובמחקר, אני מאוד מאוד ממליצה להגיע לפקולטה לביולוגיה בטכניון, בעיקר בגלל השילוב הזה של האווירה המשפחתית ביחד עם מקצועיות, שעבורי לפחות היוו ממש קרש קפיצה לחיים האמיתיים. יופי, אז תודה, תודה רבה ענבר. ואנחנו מתקדמים עכשיו, אנחנו נשמע עכשיו מקבוצת החוקרים הראשונה למחקר במעבדות שלהם. אנחנו מתחילים עם דוקטור אסף בסטר, בבקשה. שלום, ערב טוב, כיף לראות פה כל כך הרבה אנשים. בקבוצה שלי אנחנו חוקרים ביולוגיה של RNA. בשנים האחרונות יש פריצת דרך במודלים של שפה כמו ChatGPT, ואנחנו מצפים שפריצת הדרך הבאה תהיה בכיוון של הבנה ומודלים של שפה גנטית, בעיקר בכיוון של השפה של ה-RNA. אנחנו מתייחסים בעיקר ל-RNA, כי אנחנו רואים את הפער בידע מצד אחד, ומצד שני את הפוטנציאל, כמו החיסונים שאנחנו מכירים ל-RNA, אנחנו מכירים את החיסונים של הקורונה, ואם אתם עוקבים אחרי הספרות, אתם יודעים שהפרויקט הבא של מודרנה זה חיסונים לסרטן. כדי שאנחנו נוכל באמת לבנות RNA טוב יותר, יציב יותר, שימושי יותר, אנחנו צריכים להבין את השפה שבה הוא מדבר, את השפה שממנו הוא מורכב. בשביל זה במעבדה שלנו אנחנו עושים שימוש ועושים שיתופי פעולה יחד עם קבוצות של ביואינפורמטיקה כדי להבין איך הרצף של ה-RNA מדבר עם מולקולות אחרות בתא, מהי השפה של ה-RNA. אבל אנחנו מעבדה שהבסיס שלה הוא ניסוי, ולכן אנחנו לוקחים את המידע הזה ומפעילים אותו על תאים כדי לראות כיצד הוא משפיע. שני התחומים שבעיקר מעניינים אותנו זה מחקר של RNA לא מקודד בסרטן ובהתמיינות של מערכת החיסון. השיטות שבהן אנחנו משתמשים במעבדה הן בעיקר שיטות גנטיות, הרבה מניפולציות גנטיות שמבוססות על עריכה גנטית כמו קריספר. אנחנו משתמשים במגוון שיטות קריספר כדי לשנות ביטוי ורצף של אזורים מסוימים. זה יכול להיות של גן אחד, ולפעמים אנחנו עושים את זה על פני עשרות אלפי גנים בניסוי אחד גדול, מה שנקרא קריספר סקרינינג. המחקר במעבדה ובכלל המחקר בפקולטה נותן לנו אפשרות לשאול שאלות מהסקרנות והמחקר הבסיסי ביותר ועד השאלות שמתקשרות עם התעשייה, עם הרפואה, מה שנקרא יותר translation. זה הייחוד של פקולטה לביולוגיה בתוך סביבה שהיא הנדסית. אז אם הדברים האלה מעניינים אתכם, אתם מוזמנים לבקר את המעבדה שלנו, יש מעבדות נוספות שחוקרות RNA בפקולטה, כולן מצוינות, כולן מעניינות. זה הכול. יופי, תודה רבה אסף. אנחנו נשמע עוד ארבעה חוקרים ואז תינתן לכם ההזדמנות לשאול שאלות. אני רק רוצה לעודד את כולכם לפתוח מצלמות שנוכל לראות אתכם. חברת הסגל הבאה שתדבר היא דוקטור נוגה רון הראל. בבקשה נוגה. תודה, אז ערב טוב לכולם. אז המעבדה שלי בפקולטה חוקרת את ההזדקנות של מערכת החיסון. ולמה זה חשוב בעצם? כי במאה השנים האחרונות האדם יותר מיכפיל את תוחלת החיים שלו. זה קרה בעיקר הודות לפריצות דרך כמו המצאת החיסונים או גילוי אנטיביוטיקה, ביטחון התזונתי וכן הלאה. וכתוצאה מהתהליך החיובי הזה, האוכלוסייה של העולם בעצם מזדקנת, כמו שאתם יודעים. אז מה הבעיה עם זה? הבעיה היא שהזקנה כשלעצמה היא גורם סיכון מרכזי במחלות רבות, ממחלות לב, דרך סרטן, סוכרת, מחלות נשימתיות וגם מחלות נורודגנרטיביות. חלק מהמחלות האלה רואים בהם עלייה כמעט אקספוננציאלית בתדירות עם העלייה בגיל. ובעצם השאלה למה זה קורה והאם זה בלתי נמנע הם שאלות שמעסיקות מאוד את הקהילה המדעית של חוקרי הזקנה. כשהמטרה שלנו היא למצוא דרכים לרבע את העקומה,
בעצם להאריך את משך החיים הבריאים, מה שאנחנו קוראים לו ה-health span, ולקצר את משך השנים שבהם האדם סובל ממחלות תלויות גיל. מערכת החיסון שלנו, ובפרט הלימפוציטים, שאלה התאים שאנחנו חוקרים אצלנו במעבדה, משמשת את הגוף לא רק להתגונן מפני פתוגנים, אלא גם מתחזקת את הפעילות התקינה של האיברים השונים. עם הזקנה מערכת החיסון נחלשת, וכתוצאה מכך היעילות של החיסונים יורדת, והיכולת של אנשים מבוגרים להתמודד עם מחלות, וביניהן מחלות זיהומיות, נפגעת באופן משמעותי. יותר מזה, מחקרים הראו שמספיק להחדיר לימפוציטים זקנים לעכבר צעיר כדי לגרום להזדקנות מואצת של איברים רבים באותו עכבר ולהופעה של מחלות תלויות זקנה. אצלנו במעבדה אנחנו מצאנו את האינטראקציה ההפוכה, ובעצם הראינו שתאי החיסון מזדקנים באופן שונה בתלות ברקמה שבה הם נמצאים. וככה הגוף המזדקן בעצם מדכא את פעילות תאי החיסון, והם בתורם מאיצים את ההזדקנות, ונוצר מעין מעגל קסמים שלילי כזה שצריך לשבור אותו. אז אנחנו במעבדה שלנו משתמשים בשיטות מגוונות, מביולוגיה מולקולרית, דרך תרביות תאים ועד למודלים עכבריים, ודוגמאות מחולים, במטרה למצוא מנגנונים חדשים שיסבירו את האינטראקציה הזו בין הגוף המזדקן ומערכת החיסון שלו, ולמצוא דרכים חדשות להתערבות. זה בעצם מה שאני יכולה לספר לכם ככה, קצה המזלג. כמובן שאתם מוזמנים לפנות אליי אם אתם מעוניינים לשמוע פרטים על פרויקטים ספציפיים שרצים כרגע במעבדה. אנחנו מגייסים סטודנטים לתארים שני ושלישי, ונשמח מאוד שתבקרו אותנו. יופי, תודה רבה נוגה. ואנחנו עוברים הלאה לשמוע מפרופסור דבי לינדל. ערב טוב לכולם. כפי שאולי חלק מכם יודעים, 50% מהיצרנות הראשונית הגלובלית קורית בים. ויצורים שמאחרים על היצרנות הזאת זה הפיטופלנקטון. והפיטופלנקטון הם מייצרים כל החומר אורגני שתומך בכל האורגניזמים שנמצאים באוקיינוסים. אבל מעבר לכך הם גם מייצרים חמצן. ובגלל ש-50% מהיצרנות הראשונית קורית בים, כל נשימה שנייה בעצם בא מחמצן שנוצר בים. עכשיו, חלק מהפיטופלנקטון שהם חשובים לתהליך הזה, זה הציאנובקטריה, והמעבדה שלי חוקרת את, את היחסי גומלין בין וירוסים שתוקפים את הציאנובקטריה והציאנובקטריה עצמה, כדי לנסות להבין את ההשפעה של וירוסים על התהליך האקולוגי המאוד חשוב של הציאנובקטריה, של ליצור חומר אורגני בשביל שאר שרשרת המזון, וגם על ייצור של חמצן וקליטה של CO2 מהאטמוספירה. אז המחקר במעבדה שלי מתעסק בשני תחומים שונים. בצד שמאל אתם יכולים לראות שאנחנו מתעסקים בעבודת מעבדה, פיזיולוגיה וגנטיקה, שהמטרה שלה זה להבין את את המאבק התוך תאי שקורית בין הווירוסים ובין הציאנובקטריה. קודם כל, איך הווירוס משתלט על התא, איזה גנים הוא משתמש, ואיך זה מתבצע, כך שהוא גורם לכך שהתא מייצר עוד וירוסים ולא מתרבה בעצמו. עכשיו, לווירוסים האלה יש להם גם גנים שהם גונבו מהתא, והכניסו אותם לגנום שלהם, שגם הם מנצלים אותם לאותה מטרה, להשתלט על התא. מצד שני, יש לתא מנגנוני הגנה להתמודד עם מנגנוני ההתקפה של הווירוס, והוא משתמש כדי למנוע את ההתקפה עצמה. בנוסף, בצד ימין אתם תראו שאנחנו גם מתעסקים בשאלות אקולוגיות, כדי לנסות להבין את החשיבות של הווירוסים בהשפעה שלהם על השונות הגנטית של הציאנובקטריה, על הפיזור שלהם באוקיינוסים, וגם על ההשפעה של אבולוציה שלהם. ואנחנו יוצאים לים, דוגמים ומביאים דוגמאות חזרה למעבדה בשימוש של שיטות מולקולריות, כדי להבין כמה מהתאים מודבקים על ידי וירוסים ומתים בגלל זה. ואנחנו גם מסתכלים על ההשפעה של תנאי סביבה כמו טמפרטורה, נוטריאנטים ואור על התהליך הזה. אז בעצם המחקר שלנו מתעסק ביחסי גומלין בין ציאנובקטריה והווירוסים שלהם, במטרה לנסות להבין את הדו-קיום שלהם, ושמאפשר לכל אחד מהם לבצע את התהליך האקולוגי בים.
עכשיו, המעבדה שלי זה אחד ממעבדות שמתעסק במחקר בים בפקולטה, יש עוד מעבדה של עודד בז'ה שגם מתעסק בים בתחומים שונים, אז מי שמתעניין בנושאים האלה מוזמן לפנות אליי ולעודד ולבוא ולבדוק מה יש לנו להציע לכם. תודה. יופי, תודה רבה דבי. והחוקר הבא, חבר הסגל הבא שידבר זה דוקטור דביר הרן. אהלן, שלום לכולם. אז אני דביר הרן והמעבדה שלי היא מעבדה לביומדיקל דאטה סיינס. אז כשאנחנו מדמיינים חוקר בביולוגיה, אנחנו מדמיינים חלוק לבן, פיפטורים, מבחנות, מיקרוסקופים, וגם כמו שדבי הראתה לכם קרוזים בספינות. או אם תלכו למעבדה של עודד, גם אולי תיסעו לטיול באנטארקטיקה, אבל רוב העבודה היא במעבדה. וככה באמת נראות רוב המעבדות אצלנו בפקולטה, מה שנקרא מעבדות רטובות, אבל הרבה מאוד מהעבודה במעבדות האלה היא במאה ה-21, זה יצירה של דאטה, ואת הדאטה, כמויות הגדולות האלה של הדאטה, בסוף צריך לנתח אותם וצריך לדעת לנתח אותם. אז כמו שאתם רואים פה בציור, יש כמויות עצומות של דאטה ואנחנו מייצרים, המחקר, עולם המחקר הביולוגי מייצר כמויות עצומות של דאטה, מריצוף של DNA, מריצוף של RNA לביטוי גנים, חלבונים, אפי גנטיקה, פרוטאומיקה, מייקרוביום, תמונות ביולוגיות ועוד ועוד. וכל זה מגיע גם כשאנחנו מדברים על בני אדם, גם על כמויות עצומות של מידע קליני על האנשים. והאתגר הגדול שאנחנו מתעסקים בו זה לנתח מידע מסוגים שונים יחד עם מידע קליני ולהסיק תובנות מעניינות. וזה מה שאנחנו עושים במעבדה, אנחנו מפתחים כלי AI ודאטה סיינס, פעם היו קוראים לזה ביו-אינפורמטיקה, אני מעדיף לקרוא לזה דאטה סיינס, כדי לנתח מידע גנומי, בעיקר מידע של טרנסקריפטום, יחד עם המידע הקליני. אנחנו גם, יש לנו גם מעבדה רטובה אצלנו, שאנחנו גם מייצרים דאטה ואנחנו גם אוספים כמויות גדולות של דאטה ממקורות ציבוריים וגם משותפים כדי להסיק ממנו כל מיני תובנות. הנושא המרכזי שמעניין אותנו הוא מחלות מורכבות שיש בהן מעורבות של מערכת החיסון. המחלה המרכזית מהסוג הזה זה כמובן סרטן. אז אנחנו מנסים לייצר מודלים שיחזו סיכון למחלות, לנסות להבין גם מנגנונית מה קורה בהחמרה במחלות, והנושא שאנחנו מתעסקים בו בעיקר היום זה למה יש שונות בין כאלו שמגיבים לתרופות וכאלו שלא, כאשר למערכת החיסונית יש תפקיד מאוד משמעותי בזה, וזה מתחבר לתחום שאפשר לתת לו שם כולל יותר של רפואה מותאמת אישית. באופן ספציפי אנחנו מתעסקים בעיקר בפיתוח כלים חישוביים ובאנליזה של דאטה שנקרא Single Cell RNA Sequencing, ביטוי גני מתאים בודדים, ותחום חדש שמתפתח היום שהוא סוג של המשך של התחום הזה שנקרא Spatial Transcriptomics, שבו אנחנו מוסיפים מימד נוסף שהוא גם המיקום של התאים ביחס אחד לשני. לתחומים אולי הכי חמים היום במחקר, מאוד מעניינים, יש בהם הרבה מאוד לאן להתקדם גם מהצד החישובי וגם מהתובנות שאפשר להסיק מהמידע הזה, שמאפשר לנו באמת להסתכל בצורה, מאפשר לנו הצצה באמת יוצאת דופן למורכבות של רקמות והשינויים שקורים בהם במחלות ובעקבות טיפולים. אז אם יש לכם את הרקע המתאים ומעניין אתכם לעשות דברים כאלה, אתם מוזמנים לבקר באתר של המעבדה שרשום פה וגם לדבר איתי ביום הפתוח. שיהיה בהצלחה. יופי, תודה רבה דביר. אני עכשיו אספר לכם קצת מה קורה, מה אנחנו עושים אצלי במעבדה. אז שוב שלום לכולם. החלשות שרירים היא תופעה קלינית חמורה שגורמת בין היתר לשיבוש של חילוף חומרים, לירידה ביכולת התנועה, לפגיעה בביסות חום הגוף, להפחתת חיוניות וחוזק, וכתוצאה מכך לתלותיות, לתנגודת לאינסולין, לשבריריות, לדיכאון וגם למוות. כמו שאתם רואים פה בחלק העליון של הסלייד, אטרופיה היא ירידה במסת השרירים, והדרך היחידה למנוע אותה כיום היא באמצעות פעילות גופנית.
והעניין הוא שפעילות גופנית היא לא אופציה פרקטית עבור חולים כרוניים, חולים מונשמים או זקנים. המחקר במעבדה שלנו מתמקד בהבנת המנגנונים המולקולריים שגורמים לדלדול שרירים ולהיחלשותם במהלך ההזדקנות, וגם במחלות שונות, יש לנו מודלים שונים במעבדה, או כתוצאה מפגיעות עמוד שדרה עקב תאונות דרכים. כמו שאתם רואים פה מצד שמאל של הסלייד, כדי לחקור אטרופיה אנחנו משתמשים במודלים עכבריים שונים, כולל זקנה, סוכרת, השמנת יתר, הרעבה, פגיעות עצביות, סרטן וחשיפה לסטרואידים, וגם במודלים תאיים של מיקרוגרביטציה, למשל כמו שקורה לאסטרונאוטים בחלל. בשלב הבא אנחנו משלבים שיטות מולטי דיסציפלינריות בביולוגיה של התא, בביוכימיה, פיזיקה ובינה מלאכותית, כדי לחקור את רצף האירועים התאיים שמוביל להיחלשות שרירים, וכל המטרה פה היא בעצם לזהות פקטורי מפתח ולפתח תרופות חדשות, כמו שאתם רואים פה בסלייד מצד ימין. זאת המטרה הכי חשובה והעיקרית שלנו. זו גם ההזדמנות לבשר לכם שהמעבדה שלנו היא חלק ממיזם חדש שכולל 9 פרטנרים סך הכל, בפרויקט שקיבל מימון אירופאי בסך של 7.7 מיליון יורו. המטרה שלנו בפרויקט הזה היא לחקור תהליכי שיקום של שריר ב5 מחלות שריר שונות, תוך שימוש בתאי גזע מחולים ובבינה מלאכותית. אנחנו בעצם ממצים תאי גזע מאנשים שסובלים ממחלות שריר שונות, הופכים אותם לתאי שריר בתרבית, ותוך שימוש בבינה מלאכותית אנחנו מטרתנו לחשוף מנגנוני מחלה שטרם התגלו, וגם לזהות פקטורים חדשים לפיתוח של תרופות. זאת אומרת, כרגע אנחנו בעצם צופים, שאנחנו נמצאים בתחילת הפרויקט, ואנחנו צופים שבטווח של 5 שנים מהיום יהיו בידינו תרופות חדשות לטיפול במגוון מחלות שריר, כולל מחלת ניוון השרירים דושן מסולר דיסטרופי. הפרויקט הזה שמתנהל כרגע במעבדה שלנו יצר משרות רבות חדשות עבור מועמדים לתואר שני ושלישי, אז אני מזמינה סטודנטים מצטיינים עם מוטיבציה ורצון להצליח בתחום המדע המתקדם להגיש מועמדות למעבדתנו, הגיוס בעיצומו. וכאן אנחנו ניקח כמה דקות כדי לאפשר לכם לשאול שאלות את 5 המרצים ששמעתם עכשיו, אז אתם מוזמנים לפתוח מיקרופונים, ואם אפשר גם מצלמות, ולשאול אותנו כל מה שתרצו לדעת. בבקשה. אבל רציתי לדעת אם יש מקום במעבדות שמתעסקות בביואינפורמטיקה וכלים חישוביים, האם יש מקום לאנשים שהם עם רקע במדעי החיים? כלומר, לא בתחום ביואינפורמטיקה. מניח שזו שאלה בשבילי. אז אני לא המעבדה היחידה בפקולטה שעושה ביואינפורמטיקה, יש עוד כמה מעבדות. את יכולה לראות באתר רשימה של חוקרים שמתעסקים בביואינפורמטיקה. במעבדה שלי אני מחפש סטודנטים שיש להם רקע יותר ממה שלומדים בתואר ראשון בתכנות. בסדר, אם זה רקע מהצבא או קורסים נוספים, אני רוצה לראות סטודנטים שבאמת עשו איזשהו יותר מהקורס פייתון הבסיסי שמלמדים בתואר, כבר בתואר, כבר בשלב לפני שהם מגיעים למעבדה, שיראו שזה באמת מעניין אותם. אבל יכול להיות שזה שונה במעבדות. אני יכולה להוסיף שיש מעבדות שמתעסקים בביומפורמטיקה, שמה שיש, מה שלומדים בתואר ראשון מספק, ולומדים בהמשך במהלך התואר את מה שדרוש כדי לעסוק בביואינפורמטיקה. אז אני חושבת שיש גם וגם, מעבדות כאלה ומעבדות כאלה. אולי יעל תרצה להגיב על זה גם? יעל מנדל? אז אני חושבת שדבי נתנה את התשובה. יש לנו מעבדות, יש מעבדות שגם מפתחות ביואינפורמטיקה, ועדיין אנחנו, מעבדה שלי לדוגמה, כן מקבלת סטודנטים שלא בעלי רקע במדעי המחשב,
גם וגם, זה תלוי מאוד בפרויקטים, ויש מעבדות שמייצרות הרבה דאטה ועושות יותר שימוש בביואינפורמטיקה, פחות בפיתוח, ואלה מעבדות שבהחלט לקחת סטודנטים, רוצים לקחת סטודנטים שיש להם גם יותר רקע בביולוגיה, ותוך כדי התואר ילמדו עוד קורסים ויפתחו את תחום הביואינפורמטיקה. אוקיי, יש שאלות נוספות? לי יש, שומעים אותי? כן. נחלה. זה בקשר למחקר על הציאנובקטריה. פשוט רציתי לדעת, בזמן המחקר אתם גם מזהים הרי את הווירוסים, נכון? כי יש הרבה מינים, אני מניחה, של וירוסים. רציתי לדעת כמה בערך יצאים להתקל עד עכשיו, סתם כזה. כמה יש מה? סליחה, כמה סוגים שונים יש? כמה וירוסים יצא לכם להתקל בהם עד עכשיו, ספציפית ציאנו בקטריה, וואו. סתם כי זה מעניין אותי. כן, יש סדר גודל של חצי מיליון ציאנופאג'ים, וירוסים שמדביקים ציאנו בקטריה בכל מיליליטר של מים. יש המון. לא כולם מדביקים את כל התאים שנמצאים באותו גוף מים יחד איתם. האמת היא שאנחנו חושבים שהרבה מאוד מהיכולת דו-קיום הוא בא ממנגוני הגנה שיש לתאים, ואז וירוסים יכולים להדביק חלק מהם ולא את כולם, אבל יש הרבה מאוד וירוסים, יש שונות גנטית מאוד גדולה, אבל רוב הציאנופאג'ים, רוב הווירוסים שמדביקים ציאנובקטריה הם שני קבוצות עיקריות, T4-like ו-T7-like, עם double-stranded DNA גנומים. אבל יש הרבה מאוד, ויש שונות של כמה הם מדביקים תאים במקומות שונים בים, בעומקים שונים. וכשאתם בודקים את הדברים האלה, יוצא לכם להתמקד בעיקר בנושא הפוטוסינתזה, או שבאופן כללי אתם מעוניינים בקשר ובהבנה של הקשר? אנחנו מתעסקים בשני הדברים, כי משהו מאוד מעניין עם הווירוסים האלה, שהם לקחו גנים של פוטוסינתזה מהמחסן והכניסו אותם לגנום שלהם. ואנחנו מנסים להבין איך הם משתמשים בגנים האלה. זה גנים גם של קצירת אור וגם גנים של ה-Krebs cycle, של היצירה חומר אורגני, וגם מעכבים את זה. וגם תהליכים אחרים בביוכימיה, פנטוס פוספייט פאטווי למשל. אז אנחנו מתעסקים גם בקשר וגם בפוטוסינתזה, כי זה מאוד קשור. הקשר הפוטוסינתטי, אי אפשר לנתק את זה מהאינטראקציה. מאוד מגניב, תודה. בבקשה. יש שאלות נוספות? נשמח לעוד שאלות. מישהו רוצה לשאול עוד? אוקיי, טוב. בסדר, אז אנחנו, תמיד אפשר לשאול, גם עד סוף הסשן הזה, אז אנחנו מתקדמים לחמשת החוקרים הבאים, ואנחנו נתחיל עם, שנהב, יכול להיות שיש מישהו שרוצה לשאול שאלה באנגלית. יש מישהו? אוקיי, בבקשה. באנגלית, ג'ושוע. Oh, yeah, sure. Do you want to ask a question in English? I don't speak Hebrew, so I was hoping if there was any other way I could, you know, understand what is going on in the meeting. So can you hear me, please? Can you repeat the question, please? Yeah, I was saying I don't speak Hebrew language. Yeah. So I was hoping if there was any other means I could understand the discussion going on in the meeting. Yeah, so this session is in Hebrew today, but you can maybe if you write a note on the chat, there will be someone who will give you an email address. Okay. Where you can through this email address you will get information in English and everything we said today, all the information you need in order to apply to our faculty. Okay.
Okay, thank you so much. Okay, we will be happy to get back to you with all the information that is needed. Just check the chat, please, and there will be someone who will give you contact information through the chat. All right, thank you. Okay, thank you. You're welcome. Anyone else? Mishu nosav shirtze lishol? Okay. בסדר, אז אנחנו מתקדמים. אוקיי, אז החוקר הבא שיציג בפנינו את המחקר שלו היום הוא דוקטור אבנר ולך. בבקשה. אוקיי, רואים את זה? אוקיי, אז שלום לכולם, שמי אבנר ולך, ואני בתחום של חקר המוח וההתנהגות. אני הגעתי לתחום הזה לא מכיוון הביולוגיה, אני הגעתי מהצד השני של הקמפוס, מהצד של הנדסה, מהנדסת חשמל. והמעבדה שלי חוקרת איך בעלי חיים משתמשים בחושים שלהם על מנת להבין את הסביבה שלהם ולנווט בתוכה. אז התחום הזה הוא עכשיו בעולם ההנדסה מאוד מאוד חם, מכיוון שאנחנו רואים פיתוחים מאוד מתקדמים בתחום של רכבים אוטונומיים ברובוטיקה, והקולגות שלנו פה בקמפוס עובדים על הכלים שיאפשרו למשל לרכב הזה להבין מה נמצא מסביבו ולהגיע בכוחות עצמו למשל מהקמפוס שלנו עד ל... שווארמה הכי טובה בחיפה שנמצאת במרכז הכרמל. אבל כמה שהאתגר הזה הוא מסובך, בעלי חיים מצליחים לעשות אותו בצורה מאוד מאוד יעילה ומרשימה. למשל הסלמון הזה שיודע לנווט במהלך של מאות קילומטרים כדי להגיע לאותו נחל שבו הוא נולד ולטפס למעלה ישר לפה של הדור הזה. אז מה שאנחנו רוצים לחקור זה איך המוח של בעל החיים מסוגל לעשות את כל העיבוד המידע הדרוש בשביל לאפשר לבעל החיים להתגבר לאתגרים המורכבים האלה. אנחנו משתמשים בדג, לא בדג סלמון, אלא בדג הזה שהוא דג מאוד מיוחד שנקרא דג אף אפיל, זה דג אפריקאי, שמה שמיוחד בו זה שהוא פיתח בתהליך האבולוציה שלו איבר מיוחד בזנב שלו שמייצר פולסים של שדה חשמלי, ועצמים שונים סביב לדג, שזה אבנים, צמחים וגם טרף של הדג, מעוותים את השדה החשמלי הזה, והעיוותים האלה נקלטים על ידי קולטנים מיוחדים שנמצאים על האור של הדג. וככה הבעל החיים הזה, שהוא בעל חיים לילי, קצת בדומה לעטלפים, מסוגל לנווט בחשיכה מוחלטת ולמצוא אוכל ולעשות דברים מאוד מאוד מורכבים מעניינים. מה שאנחנו פיתחנו זה שיטה מיוחדת שבה אנחנו משתילים אלקטרודות בתוך המוח של הדג הזה ורושמים את הפעילות המוחית שלו בזמן שהוא מבצע את המשימות השונות מתחת למים. אז ככה זה נראה, זה וידאו שמראה לכם את זה. פה בצד שמאל אתם רואים דג שעבר כזאת השתלה, הוא שוחה בחושך מוחלט, האור שיש מאחורה זה אינפרה אדום, ובזמן שהוא שוחה ומבצע את המשימות אנחנו רושמים גם את ההתנהגות שלו, מה הוא עושה, וגם זה בצד ימין אתם יכולים לראות פולסים של תאי מוח באזורים שאנחנו רושמים מהם, שמראים לנו איזה מידע עובר בתוך המוח ואיזה עיבודים הוא עובר. מה שאנחנו מסתכלים זה על אזורים במוח שבהם יש ממשק בין רמות שונות במוח, והמידע צריך לעבור טרנספורמציות על מנת להפיק את המידע שהדג צריך בשביל לבצע את המשימות שלו. זהו, אז מי שמעוניין גם לעבוד עם בעלי חיים מגניבים וגם לעבוד עם הרבה קשר לעולם ההנדסה, אז מוזמן ליצור איתי קשר. יופי, תודה רבה אבנר. אויש, מה קרה פה? רגע.
ואנחנו ממשיכים הלאה. למרצה הבא יהיה פרופסור נבי איוב, שידבר, המרצה הבא שמדבר זה פרופסור נבי, סליחה, בבקשה נבי. אני אעשה את ה... שנייה אחת, את השארינג, בסדר? שנהב? כן, כן, אני אעשה סטופ. זאת הסיבה, אוקיי, לא הבנתי מה קרה. כן, בסדר, רואים את המסך? כן, רואים. שומעים אותי? כן. כן, אז ערב טוב, וממש תודה רבה שהצטרפתם ליום הפתוח. אז תרשו לי לפני שאני מתחיל להודות לסטודנטים הנפלאים שלי, שבזכותם בעצם אני כאן ויכול לדבר ולשתף אתכם, לדבר על המחקר המרתק שאנחנו עושים במעבדה שלנו. אז אתם תופתעו לשמוע שכל תא בגוף שלנו חשוף למאות אלפים של נתקי DNA ביום. ואני מניח שאתם גם תסכימו שעל מנת לשמור על שלמות הגנום, יש צורך בלתקן את הנזקים האלה. אחרת אנחנו, ואי תיקון הנזקים עלול להביא להתפתחות מחלות שונות באדם, כולל מחלת הסרטן. וכפי שניתן לראות מהכותרת כאן בשקף, במעבדה שלנו המחקר מתמקד בגילוי ואפיון חלבונים חדשים שמעורבים בתיקון נזקי DNA, וגם בפיתוח גישות חדשניות להרג סלקטיבי של תאי סרטן, או מה שנקרא בלשון העם רפואה מותאמת אישית. אז רק לתת לכם מושג איך אנחנו עושים את זה, אנחנו בעצם לוקחים תאים, חושפים אותם לנזקי DNA על ידי מגוון רחב של שיטות, כמו קרינה מייננת, או משתמשים בטכנולוגיה של הקריספר להשרות שברים דוגדליים באזורים שונים בגנום, וגם משתמשים בשיטות של מיקרוסקופיה, שיטות מתקדמות, שבעזרתם אנחנו יכולים להשרות נזק בתוך אזור מסוים בגרעינים של תאים חיים. והיפותזת העבודה שלנו היא חלבונים שמסתברים באזור הנזק, הם ככל הנראה מעורבים בתיקון נזקי DNA, ומה שאנחנו עושים במעבדה, אנחנו משרים נזק, אוספים את החלבונים או מבודדים אותם, מבודדים את החלבונים שמגיעים לאזור הנזק, ומפעילים מגוון רחב של שיטות, כולל שיטות גנטיות, ביוכימיות וגנומיות, על מנת לפענח את המנגנון המולקולרי שדרכו החלבונים האלה מתקנים את הנזקים ב-DNA. ובשנים האחרונות אנחנו יותר מתמקדים בתרגום המידע החדש הזה שאנחנו אוספים לפיתוח גישות חדשניות להרג סלקטיבי של תאי סרטן. ובהזדמנות זאת אני שמח לבשר לכם על תגלית חדשה שבה מצאנו איזושהי מולקולה מסוימת המסוגלת לעכב את הגידול של סוג מסוים מאוד שכיח של סרטן ריאה. אתם מוזמנים לסרוק את הברקוד כאן ללמוד יותר על התגלית הזאת, וסטודנטים מסיימים מוטיבציה שמעוניינים לשלב ידיים ולעזור במיגור מחלת הסרטן, מוזמנים ליצור קשר איתי. תודה רבה. אוקיי, תודה רבה נבי, ואנחנו ממשיכים הלאה. לשמוע מפרופסור יעל מנדל. בבקשה יעל. אויש, רגע, בבקשה. תודה. אז היי, ערב טוב, ובאמת כיף שהצטרפתם לשמוע על המחקר בפקולטה שלנו, ואני מאוד שמחה לספר לכם על המחקר שאנחנו עושים במעבדה שלנו. אז המעבדה שלנו היא מעבדה שמשלבת גם ביולוגיה חישובית וגם ביולוגיה מולקולרית ניסויית. כשהנושא המרכזי שאנחנו עוסקים בו וסוקרים אותו הם תאי גזע עובריים אנושיים. כפי שאני מניחה שאתם יודעים, תאי הגזע שהם תאים הראשוניים בתא, יש להם יכולת מופלאה, מצד אחד
הם יכולים להתחלק ולהישאר כמאגר של תאים שבסופו של דבר יוכלו להיות כל תא ותא בגוף שלנו, או להתחיל להתמיין לרקמות השונות, לתאים השונים, מה שקורה בתהליך טבעי בהתפתחות. מה שאנחנו חוקרים במעבדה זה את התהליכים המולקולריים המאוד ראשוניים שיכווינו את התאים בעצם לכיוונים השונים, כשבאופן ספציפי אנחנו מתעניינים בשילוב של תהליכים מולקולריים, של התהליכים האפיגנטיים ובקרת הביטוי הגן, השעתוק של ה-RNA, והעיבוד של ה-RNA, כשאנחנו בעיקר מתמקדים ב-RNA שאינו מקודד, כמו ששמעתם קצת מהסף בהתחלה. אז השילוב של השיטות האקספרימנטליות והחישוביות מאפשרות לנו גם לפתח טכנולוגיה שמייצרת דאטה מאוד ייחודי שאנחנו מוצאים מאותם התאים, ופיתוח של שיטות חישוביות, כמו שיטות של AI ושיטות בבסיסות AI ושיטות אחרות, כדי להוציא תובנות ולענות על השאלות שאנחנו שואלים ומנסים להבין את התהליכים הבסיסיים שקובעים את הכיוון שאתה ילך. והכלים שאנחנו מפתחים הם גם כלים שעוזרים לנו בפיתוח ולענות על שאלות שאנחנו שואלים במעבדה, וגם אנחנו מפתחים כלים שעוזרים לקהילה כולה. ואני רוצה רק לספר לכם למשל תובנה וגילוי חדש שגילינו בעזרת גם הטכנולוגיה והשיטות החישוביות שפיתחנו, וזה גילינו חלבון שסרקנו אותו, והוא היה ידוע קודם כחלבון שמעורב בתהליך של בקרת שיעתוק וקושר DNA, אבל אנחנו גילינו שהוא קושר RNA לא מקודד, וגילינו שדרך הקישור הזה ל-RNA הוא משתתף במנגנון חדש, כמו שלא היה ידוע כלל, במנגנון חדש שמאפשר לתאים להתגונן מפני וירוסים, גם תאים עובריים וגם תאים שהם תאים מרקמות שונות, תאים מתחלקים. ומה שמיוחד היה שבעזרת השיטות הביו-אינפורמטיות גם יכולנו לגלות שהתהליך הזה הוא לא רק חדש, הוא לא היה מוכר קודם, אלא הוא תהליך חדש באבולוציה שהתפתח בקופים נגליים, וקיים בבני האדם. אז אם אתם מעוניינים לחקור ולשאול שאלות שאנחנו שואלים, אתם מאוד מוזמנים. אנחנו במעבדה, יש לנו כמובן משלבים, ולכן אנחנו גם משתפים סטודנטים ממדעי המחשב וביולוגיה, וגם כאלה בעיקר כאלה שרוצים לקדם ביניהם. אז אשמח לענות על שאלות, ואשמח לקבל, לכאלה שתפנו אליי בכל דרך שהיא. יופי, תודה רבה יעל. חבר הסגל הבא שידבר הוא דוקטור סגי לוי. בבקשה סגי. סגי, אתה פה? אני אעשה שר מאצלי. אוקיי, בבקשה. תודה שאתה מודיע. רואים? רגע. רואים את השקף? אז שלום לכולם, אני סגי, אני אציג לכם איך אנחנו חוקרים עיבוד מידע ברשתות נוירונים.
אז אנחנו שואלים איך נוירונים מתרגמים גירויים סביבתיים לפעילות נוירונלית, ואיך נוירונים עושים רגולציה להתנהגות. אנחנו מתעניינים בכמה נושאים, חישה, איך נוירונים מתרגמים גירויים סביבתיים כמו ריח או טעם לפעילות נוירונלית, אינטגרציה, איך נוירונים סוכמים מידע שמגיע ממספר גירויים שונים או מספר נוירונים שונים, קבלת החלטות, איך רשתות נוירונים מווסתות התנהגות, ולמידה וזיכרון, איך הניסיון משנה את רשת הנוירונים, איך רשתות נוירונים שומרות מידע, שולפות מידע, שוכחות מידע. אז המוח מכיל מספר אדיר של 10 בחזקת 11 נוירונים, ולעומת זאת תולעי C. elegans יש להם רק 302 נוירונים, וזה מאפשר לנו להסתכל, לחקור את השאלות האלו על רשת קומפקטית ולהבין איך רשתות נוירונים מתפקדות. אז אנחנו משתמשים בכמה גישות, דרך אחת היא לשלוט בגירויים הסביבתיים שניתנים לתולעת ולמדוד איך הגירויים האלה משפיעים על הפעילות הנוירונלית ועל ההתנהגות. עוד דרך היא להפעיל או להשתיק נוירונים מסוימים ולמדוד איך זה משפיע על התפקוד של הרשת, וגישה נוספת היא לשנות תפקוד של גנים, למשל על ידי נוקאוט, ולהבין איך הפרעות גנטיות מסוימות משפיעות על תפקוד הרשת. אז איך אנחנו מודדים את הפעילות הנוירונלית הזאת, את ההתנהגות, איך אנחנו יכולים לשלוט בגירויים הסביבתיים ובפעילות של נוירונים? אנחנו משתמשים בכמה טכניקות. אנחנו מייצרים תולעים אופטוגנטיות שאפשר להפעיל או לכבות נוירונים מסוימים במוח שלהם, ולהבין ככה את התפקוד של הנוירונים. אנחנו מכבים נוירונים מסוימים ורואים איך זה משפיע על היכולת של התולעת לחוש, לקבל החלטות, ללמוד, לזכור. אנחנו מייצרים גם תולעים עם חיישני סידן. בתולעים כאלו אפשר למדוד פעילות של נוירונים על ידי פלורסנציה. הנה דוגמה לראש של תולעת עם נוירון שמבטא חיישני סידן. במקרה הזה רמת הפלורסנציה היא גבוהה, כלומר הנוירון הוא פעיל. אבל אנחנו חוקרים גם תולעים שמבטאות חיישני סידן בכל הנוירונים. בצורה כזאת אנחנו יכולים ללמוד על תפקוד כל רשת הנוירונים בראש של התולעת, מה שנקרא whole brain imaging. כדי לשלוט בגירויים הסביבתיים שאליהם נחשפות התולעים, אנחנו משתמשים בהתקנים מיקרופלואידיים. אז כאן למשל התולעת נמצאת בתוך התקן, כך שהאף שלה מבצבץ לתוך תעלה מיקרופלואידית, ואנחנו מודדים איך הנוירונים האלה מגיבים לגירויים שאנחנו מזרימים לתוך התעלה. כדי לחקור התנהגות אנחנו מייצרים התקנים מיקרופלואידיים שונים, שמאפשרים לתולעים לנווט בצורה חופשית ולקבל החלטות, בזמן שאנחנו שולטים בגירויים הסביבתיים, למשל בגרדיאנט של ריח. אנחנו מודדים התנהגות של מאות חיות ביום, והתפוקה הגבוהה הזאת מאפשרת לחקור באופן סיסטמטי איך נוירונים וגנים מווסתים התנהגות. אנחנו חוקרים רשתות נוירונים לא רק ברמה הפיזיולוגית והגנטית, אלא גם ברמה החישובית. מה רשת הנוירונים מחשבת? ובשביל זה אנחנו משלבים בין השיטות הניסיוניות האלו למודלים מתמטיים. אז המחקר שלנו, כמו שאתם רואים, הוא אינטרדיסציפלינרי, אנחנו מחפשים סטודנטים מביולוגיה, ובנוסף גם סטודנטים עם רקע חישובי או הנדסי, ואתם מוזמנים לפנות אליי באימייל ולהיכנס לאתר המעבדה דרך הברקוד. תודה. תודה רבה סגי, ואנחנו עוברים למרצה האחרון במפגש הזה היום, פרופסור ארנון חן, בבקשה. נשתף את מסך שוב. בבקשה. אוקיי, אז שלום לכולם, זה תענוג גדול להיות פה היום ולראות את כל המתעניינים במחקר לחבול שלנו. שמי ארנון, אני חוקר בפקולטה לביולוגיה. המעבדה שלנו חוקרת מנועים מולקולריים במגוון של שיטות מולטי-דיסציפלינריות ואינטר-דיסציפלינריות, על מנת להבין את המנגנון פעולה שלהם בתאים. מנועים מולקולריים הם קבוצה מאוד גדולה של אנזימים שיודעים להשתמש באנרגיה כימית כמו ATP, כמו GTP, ולהפוך אותה לאנרגיה מכנית ולבצע עבודה מכנית. אנחנו כולנו מכירים את המנוע המולקולרי שנמצא בשריר, מיוזין,
שאחראי על כל פעילות השרירים המוטוריים בגוף, ושנהב מקודם הראתה לכם את החשיבות של למידה ובמחקר של אטרופיה במערכת השריר השלדי. אבל ישנה קבוצה נוספת מאוד גדולה של מנועים מולקולריים, שאנחנו פחות מכירים אותה, והיא נמצאת בתאים שהם לא תאי שריר. התפקיד של המנועים המולקולריים האלו בתאים שהם לא תאי שריר, היא בין היתר להסיע אורגנלות כמו מיטוכונדריה ואנדוזומים, להסיע חלבונים אחרים למקומות רחוקים בתא, RNA ועוד ביומולקולות שונות בתא. האתגר הבאמת רציני של המולקולות האלו, של המנועים המולקולריים, בתאי עצב, שם מרחקים מאוד גדולים מהסומה ממרכז התא לקצוות של התא, וההסעה הזאת חייבת להיות הסעה אקטיבית. דברים לא מגיעים מקצה אחד של התא לקצה השני של התא בדיפוזיה פשוטה. ההסעה מתבצעת על ידי אוטוסטרדות מידע, אנחנו מאוד אוהבים להשתמש במושג הזה, אוטוסטרדות, שמורכבות מסיבי אקטין ומייקרוטובולס, ולאחרונה, כשאני אומר לאחרונה במדע, מדברים על 2-3 עשורים, אנחנו יודעים שמוטציות, יש פה רשימה חלקית במנועים מולקולריים, הן קשורות קשר הדוק עם התפתחות של מחלות נוירו-דגנרטיביות, בעיקר בתמותה של תאי עצב עקב חוסר הפעילות החשובה של הסעת עברונים וכל מה שכבר דיברנו עליו. במעבדה שלנו כיום אנחנו מאוד מעוניינים בהסעה של מיטוכונדריות. הסעה של מיטוכונדריות היא דבר מאוד מורכב שצריך לשלב רגולציה של מספר סוגים שונים של מנועים, וגם לבצע קואורדינציה מאוד מורכבת בין סוגי המנועים השונים. מיטוכונדריות הן מאוד חשובות להגיע למקום נכון, בזמן הנכון, לאזורים שונים בתא, וזה לב העשייה המחקרית שלנו כרגע במעבדה. אנחנו גם זכינו באיזשהו גרנט של האיחוד האירופי, קונסורציום גדול של מעבדות וחברות שמתעסקות בפיתוח תרופות של מחלות גנטיות של מיטוכונדריה, ויש לנו שיתוף פעולה פורה עם מעבדות במספר מקומות שונים בעולם, וזה מאוד פעיל מבחינת המעבדה כרגע. אבל אני רוצה להגיד לכם שלמעבדה שלנו המחקר זה רק תחילת הדרך. אנחנו במעבדה שאתם באים לעשות פה מאסטר או תואר דוקטורט, אנחנו מלווים אתכם במעבר הדי קיצוני הזה בין לימודי הסמכה, איך להיות חוקרים עצמאיים גם באקדמיה וגם בתעשייה. אנחנו רוצים לפתח את המנהיגות של כל אחת ואחד מכם במהלך התואר באופן בליווי אישי והדוק יחד איתכם. אנחנו רוצים ללמד אתכם להוביל פרויקטים באופן עצמאי, אנחנו רוצים לעזור לכם לפתח כלים להגשמה עצמית, למצות את הפוטנציאל הטמון בכל אחת ואחד מכם במהלך התואר. אנחנו רוצים להמשיך לפתח את הידע האקדמי שלכם, ולא רק להיות עם הראש במעבדה, גם לפתוח לכם את הראש של רעיונות חדשים ולתחומי מחקר נוספים, ללמד אתכם איך לתכנן על הנייר רעיון ואיך ליישם אותו במחקר, לפתח את הנטוורקינג שלכם, קשרים בין אישיים, קשרים עם חוקרים אחרים, עם סטודנטים אחרים, עם פקולטות אחרות ומקומות אחרים, ואנחנו מתעקשים לבצע חניכה צמודה לכל אורך התואר יחד איתכם. אבל הכי חשוב, אנחנו רואים את התואר אצלנו במעבדה כמדרגה לשלב הבא. המטרה שלנו היא לקחת אתכם ביחד לשלב הבא של הקריירה האקדמית שלכם, ואם כל זה נשמע לכם מעניין, אנחנו נשמח לעודד אתכם לא רק לבוא למעבדה שלנו, אלא גם לבוא למעבדות אחרות בפקולטה לנוירולוגיה, ובכך אני מעביר בחזרת השרביט לשנהב, ומודה לכם על ההקשבה. יופי, תודה רבה ארנון. ואנחנו שוב פעם פותחים, נותנים קצת זמן לשאלות, נשמח מאוד לשמוע מכם שאלות לחברי הסגל שדיברו עכשיו בחלק הזה של המפגש. בבקשה, מוזמנים לפתוח מיקרופונים ולשאול. יש שאלות? יש לי שאלה לסגי. מבחינת הניתוחים של
לא, העבודה עם התולעים, כמה מהעבודה היא ניסיונית וכמה מזה זה ביו-אינפורמטיקאי? סליחה. זאת שאלה טובה. זה תלוי בפרויקט, ויש לנו פרויקטים שהם הרבה יותר ניסיוניים, ויש לנו פרויקטים שהם תיאורטיים לחלוטין, בלי שום ניסוי. אז זה תלוי בסטודנט וזה תלוי בפרויקט, ויש התאמה בין הדברים. מתאימים לסטודנט פרויקט שמתאים לו ומתאים למעבדה, ויש המון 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 שאלות, גם כאלה ש... מעורבות בהם יותר ניסויים וגם כאלה שהן תיאורטיות. אז מבחינתנו אנחנו מתעניינים גם וגם, בגלל זה יש לנו גם ביולוגים וגם אנשים שבאו ממדעי המחשב. שאלות נוספות? לי יש שאלה לחוקרת, לחוקרת של הציאנובקטריה. כן. מקודם. כן. האם הציאנופאג'ים האלה חשבו, כאילו חשבתם על רעיון גם להשתמש בהם בתור מנגנון העברה ליכולות של, של קיבוע פחמן בעצם, בעזרת הבקטריופאג'? אם הם לקחו אליהם את הגנים של שמשמשים לזה, אולי הם יכולים להיות וקטורים להעברה של זה ליצורים אחרים? דבי, דבי, אני מקווה, אני לא יודעת אם היא עדיין פה, אני לא, רגע, תן לי שנייה לבדוק, אני חושבת, אוקיי, אז דבי לא נמצא, לא יכלה להישאר איתנו עד עכשיו, כן, אז אני יכולה להציע, קודם כל אפשר למצוא כמובן את כל החוקרים, גם החוקרים שדברו היום, וחוקרים נוספים בפקולטה, באתר הפקולטה, אבל עידן, אני מציעה לך פשוט להגיע, להירשם ולהגיע ליום הפתוח ולפגוש את דבי ולשאול את כל השאלות שאתה רוצה לשאול, לא רק את דבי, יש עוד חוקרים בתחום הזה של דבי, ואנחנו נשמח לשבץ אותך בסיור שיכלול גם את המעבדה שלה. אני מתנצלת, היא לא נמצאת. אם אפשר להוסיף, יש בפקולטה מחקר, חוקר אחר, זה גם... פרופסור גדי שוסטר, שגם הוציא מספר מאמרים לאחרונה בנושא של קיבוע חמצן לציאנובקטריה, וממש מפתחים את זה לכיוון של קיבוע ופיתוח טכנולוגיה. אז יכול להסתכל גם. כן. בבקשה, עידן, שאלות נוספות? אוקיי. בסדר. טוב, יהיה לנו עוד זמן לשאלות בסוף המפגש היום, אז אני מעבירה את השרביט לרכזת תארים מתקדמים בפקולטה שלנו, הגברת קרן בידה, אני גם אעשה סטופ שייר, וקרן... היי שנה, תודה רבה. יופי. רואים את זה? כן. רק שנייה. אז שלום לכולם, נעים מאוד. שמי קרן וידל ואני מרכזת את התארים המתקדמים בפקולטה לביולוגיה. מתוקף התפקיד שלי אני מלווה את הסטודנטים לתארים מתקדמים החל משלב המועמדות והקבלה שלהם לתואר עד לסיום הנחשף. אני ארחיב בשקפים הבאים על תנאי הקבלה ואני אתן לכם מידע כללי, ראשוני, על התוכנית שלנו לתארים מתקדמים בפקולטה לביולוגיה. במקביל אני רוצה להגיד תודה רבה לסטודנט שלנו, הדוקטורנט פירס משור, שמלווה אותנו בצ'אט ויכול גם לענות לכם לשאלות גם הקשורות במחקר וגם הקשורות לתנאים של, של תארים מתקדמים. לפני שאני אתחיל, אני רק רוצה להגיד לכם שאני יכולה להבטיח לכם שמעבר למחקר המרתק שתעשו פה אצלנו בפקולטה, אתם תזכו לקבל יחס אישי ושירות נהדר. יש פה צוות שלם של מערך אדמיניסטרטיבי שנמצא לרשות הסטודנטים ותומך בהם, ומאפשר להם בעצם לנתק את עצמם מכל רעשי רקע ולהתמקד בשקט במחקר, ואנחנו דואגים לכל עניינים הקשורים לבירוקרטיה, בשביל זה אני וגם הצוות, כולנו פה עבורכם. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז מבחינת תנאי קבלה לתואר מגיסטר. תנאי הקבלה שלנו, אנחנו, הבוגרי תואר ראשון צריכים להיות בממוצע של 80 לפחות. אני רוצה לסייג ולהגיד,
שמבחינת בוגרי מכללות, לפי דרישות הטכניון, בוגרי מכללות נדרשים לספק מדרג. מדרג זה המיקום שלכם ביחס לחברי המחזור שלכם, ודרישות הטכניון אומרים שהמדרג צריך להיות 30% עליונים של המחזור. אז מעבר לממוצע 80, צריך גם לספק מדרג שהוא ב-30% עליונים. חשוב לקחת את זה בחשבון למי שהוא בוגר ממכללה. השלב הבא והכי חשוב והכי משמעותי זה למצוא מנחה מבין חברי הסגל בפקולטה שלנו. זה שלב שהוא מאוד משמעותי, הוא עתיד לקחת זמן, לא מעט זמן. יש לכם כרגע עוד זמן, אנחנו ממש בהתחלת הרישום לסמסטר חורף הקרוב. יש לכם עוד מספיק זמן ותכף אני גם אתן לכם את המועדים שתוכלו לדעת. אחרי שאתם מוצאים מנחה לתואר ומסכמים איתו הנחיה, אתם נרשמים בצורה מסודרת, והשלב הסופי זה לעבור בהצלחה את הרעיון מול הוועדה לתארים מתקדמים, ואז הקבלה שלכם לתואר. יש לנו גם תוכנית יוקרתית למצטיינים שהם מצטיינים בוגרי תואר ראשון, תוכנית הרוטציה למסלול ישיר לדוקטורט, עליה אנחנו גם נרחיב בהמשך. אז מבחינת התואר מגיסטר למדעים, משך התואר הוא 24 חודשים, שמחולקים ל-4 סמסטרים. התחלת הלימודים הם באוקטובר 2024, זה סמסטר חורף הקרוב. בוגרי תואר שנתי נדרשים לעשות 32 נקודות לימוד, ובוגרי תואר 4 שנתי או תואר הנדסי נדרשים ל-23 נקודות לימוד. אנחנו בפקולטה לביולוגיה נותנים 5 מנות מלגה לכל אורך התואר, חודשי התואר, שזה גם מקנה פטור משכר לימוד. מבחינת שווי, השווי כרגע הוא עתיד להשתנות מעט, כי הוא משתנה כל סמסטר מחדש. אז כרגע בוגרים שמתקבלים בסמסטר הראשון ללימודים שלהם, הם נמצאים בשלב של מגיסטר לפני הגשת נושא מחקר, שזה נותן לכם שכר חודשי של מלגה חודשית, יותר נכון, של 5,230 שקלים, ואחרי סמסטר אחד שאתם מגישים את נושא המחקר, אתם, התעריף מעט עולה ל-5,595 שקלים. לגבי תוכנית הרוטציה היוקרתית, מי שהוא בוגר תואר ראשון בממוצע מעל 90 מהטכניון או מכל אוניברסיטה אחרת בארץ, יכול להגיש מועמדות אליה. התוכנית בעצם כוללת התנסות ב3 מעבדות שונות בפקולטה לביולוגיה, שאותם הסטודנט בוחר מראש כמו שהוא צריך למצוא גם מנחה לתואר במסלול הרגיל. כל התנסות בכל מעבדה היא למשך 3 חודשים, ובתום תוכנית הרוטציה אחרי 9 חודשים, הסטודנט בוחר את אותה מעבדה שהוא רוצה להמשיך בה למסלול הישיר לדוקטורט, ושם הוא ממשיך את המשך התואר בדוקטורט. חשוב לציין שבתוכנית הזאת יש תוספת של מנות מלגה בהתאם למדיניות של הוועדה לתארים מתקדמים. אז מי שרואה את עצמו, מי שעומד בתנאים האלה ורואה את עצמו מתאים לתוכנית הזאת, אני ממש אשמח אם הוא יפנה אליי באופן אישי, או בסוף המפגש, או במהלך שבוע הבא, ונוכל לדבר על זה באופן אישי בנושא הזה. אז לגבי מועדי הרישום, מועדי הרישום עדיין לא פורסמו באתר של בית ספר תארים מתקדמים, אבל אני יכולה להגיד לכם שלאורך כל חודש, עד כרגע התהליך הרישום בעיצומו, הוא יהיה גם במהלך חודש אוגוסט, אולי אפילו גם בתחילת חודש ספטמבר, בבקשה תקבו אחרי המועדים המדויקים באתר של בית ספר תארים מתקדמים. אז יש לכם עוד זמן. לגבי תואר דוקטור. אז בתואר דוקטור אנחנו מדברים על בוגרי תואר שני בממוצע 88 ומעלה, גם ממוצע 88 גם בתזה וגם בציונים של הקורסים. אותו תהליך, למצוא מנחה מבין חברי הסגל בפקולטה. לפני הרשמה ללימודים, יש מנחה, אתם יכולים להירשם. בניגוד לתואר מגיסטר, בית התואר דוקטור אפשר להתחיל ללמוד בכל חודש במהלך השנה. התואר הוא 48 חודשים. יש לכם 6 נקודות בלבד מבחינת הלימודים. עיקר התואר הוא מחקר במעבדה. השלב המרכזי בלימודי הדוקטורט זה מעבר, הגשת התיאור התמציתי ומעבר שבחינת המועמדות, כשנה לאחר התחלת הלימודים. אנחנו גם פה מעניקים 5 מנות מלגה לכל המועמדים לתואר דוקטור, פלוס פטור משכר לימוד כמובן. שווי מנת מלגה חודשית בשנה הראשונה הוא 6,655 שקלים, אחרי שנה, אחרי מעבר בהצלחה של בחינת המועמדות, המלגה עולה ושווי המלגה החודשית היא באזור 7,230 שקלים. כאמור, התעריפים משתנים מדי סמסטר וסמסטר. חשוב לי לציין שיש אפשרות גם להתקבל במעמד של דוקטורנט חיצוני, שזה אומר דוקטורנט שהוא גם עובד במקביל, אך משלב את המחקר לצד העבודה, הוא צריך להתחייב לשלושה ימי לימודים
בשבוע פה בפקולטה עם אישור מהעבודה, אבל זה אומר שהוא לא יקבל מלגה כי יש איסור לקבל מלגה במקביל לעבודה, והוא יצטרך לשלם שכר לימוד מלא. אז לאורך כל התואר יש לכם בנוסף גם את האפשרות להגדיל את ההכנסה על ידי פרסים, מלגות הצטיינות, משרות הוראה ותרגול של קורסים, גם של תואר ראשון וגם של תואר מתקדם. יש לנו גם פרסים פנימיים של, על פרסומי מאמרים שהסטודנטים מפרסמים, פרס מאמר החודש, פרס מאמר השנה. וחשוב מאוד מאוד מאוד, זה שקף שאני באמת חשוב לי קצת לתת עליו מענה וקצת להרחיב עליו. אז לצד הלימודים והמחקר חשוב לנו לציין שהפקולטה משקיעה משאבים רבים בסטודנטים שלנו ומעניקה מעטפת רחבה של תכנים שמעשירים את החוויה הלימודית שלכם. אתם תקבלו פה כלים פרקטיים להמשך הדרך המחקרית והמקצועית שלכם. אז אנחנו מקיימים אירועים רבים לאורך כל שנה אקדמית. האירוע המרכזי עליו גם שנה הרחיבה בתחילת המצגת זה הריטריט מחקר, שהוא זה כנס המחקר השנתי של הפקולטה לביולוגיה, מגה איבנט של חגיגת המחקר והמדע, בו הסטודנטים לתארים מתקדמים מציגים פוסטרים, זוכים להציג מול קהל ומול אורחים חיצוניים שמכובדים שמגיעים לצפות באירוע הזה. סליחה. הפקולטה שלנו משקיעה משאבים רבים בפיתוח של אפיקי אקדמיה תעשייה, מתוך מטרה לחבר אתכם לשטח, לרשת אתכם בנטוורקינג, לעודד שיתופי פעולה, חדשנות. אחת מהיוזמות שגם אתה הזכיר השנה בתחילת המצגת זה הרצאות גשר לתעשייה, הרצאות חודשיות שאנחנו מביאים לפה יזמים ומנהלים בכירים, מובילים מתעשיית הביוטק, הם באים לפקולטה, הם פוגשים את הסטודנטים, הם מרצים על הדרך שלהם, על ההתפתחות של החברה. בנוסף יש לנו גם קורסים מעולם התעשייה, אחד מהם זה הקורס היוקרתי של המשותף שלנו עם חברת טבע עולמית. מבחינת אירועים נוספים, יש לנו את מדע על הבר, שזה אירוע שבו חברי סגל מהפקולטה שלנו יוצאים להרצאות מול הקהל רחב בברים נבחרים פה באזור הצפון. יש לנו סמינרים, מדי שבוע בפקולטה שלנו מתקיימים סמינרים פקולטים. אתם זוכים לקבל הרצאות מעשירות של חוקרים ממגוון מוסדות גם בארץ וגם מחול. והקורסים האלה, ההרצאות האלה גם הם חלק בתוכנית הלימודים שלכם לתואר מגיסטר וגם דוקטור. כמו כן בטכניון יש לכם, אתם זוכים בעצם לחיי קמפוס תוססים, יש לכם גם אפשרות לקבל מעונות, יש פה מגוון מעונות, גם מעונות לזוגות, גם מעונות ליחידים, יש פה מרכז ספורט חדשני, יש פה ממש משפחות שגרות פה ומנהלות, יש פה גני ילדים להורים ולאנשים צעירים, מאוד מאוד באמת, ויש פה גם אגודת סטודנטים אסת שמלווה את הסטודנטים לכל אורך חיי התואר, יש פה המון אירועים במהלך השנה, מאוד מאוד נחמד פה מבחינת הקהילה. עכשיו, לפני שאנחנו מסיימים את החלק הזה, חשוב לי מאוד לחזור ולציין את היום המעבדות הפתוחות שאנחנו מקיימים בעוד שבועיים, ב-15/5. אנחנו נאפשר הרשמה אליו עד בשבוע הקרוב, ואנחנו ממש ממש מבקשים לכם שתירשמו, אנחנו רוצים שתבטיחו את המקום שלכם בפגישה אישית עם החוקרים שלנו, זו הזדמנות מצוינת להתרשם באופן אישי גם מהמעבדות, גם מהסטודנטים, גם מהמחקר בפקולטה. זה לא משהו שקורה אצלנו כל יום. גם צוות החוקרים, גם הסטודנטים, גם אני, נשמח מאוד לקבל את הפנים שלכם, לתת לכם מידע, לארח אתכם פה איתנו. אז חשוב מאוד שתסרקו פה את הברקוד על המסך, תמלאו את הפרטים, תבחרו את התחום המחקר שמעניינים אתכם, תשאירו את זה לנו לבנות לכם את הלוז המותאם אישית, שיהיה לכם את החוויה הכוללת המניבה באותו היום. עכשיו, אני שוב מזכירה בהמשך לדברים שגם נאמרו פה קודם, אתם פגשתם היום 10 מתוך 33 חברי סגל בפקולטה. כן, אני צריך להגיע. נגיד עותק. כן. שומעים אותי שלום? כן, כן, שומעים אותם. אוקיי, לרגע. אז אני מפנה אתכם שוב לאתר הפקולטה, שם אתם יכולים למצוא את כל המידע על חברי סגל, בסרגל הראשי יש לכם את הקטגוריה מחקר, תיכנסו לשם, יש לכם חלוקה לתחומי מחקר שונים, על ידי לחיצה אתם תגיעו לגוש מחקר שמביא אתכם למעבדות שעוסקות בתחומים האלה, אתם תוכלו ככה לסייר ובאמת להכיר את כל תחומי המחקר בפקולטה ואת כל חברי הסגל שלנו. בנוסף יש לנו גם את דף הפייסבוק של הפקולטה, שם אנחנו מפרסמים את כל החדשות, את כל האירועים, את כל המחקרים החדשנים שקורים פה, מוזמנים גם לעקוב אחרינו בפייסבוק.
אתם תמיד, תמיד, תמיד מוזמנים ליצור איתנו קשר ישיר לכל שאלות בתחומים, גם עליהם דיברתי, גם מקודם את מה ששמעתם מהצוות של החוקרים, גם הדיקן, גם סגנית הדיקן לתארים מתקדמים, גם אני, שלושתנו פה וכל צוות החוקרים בפקולטה, עבורכם לכל שאלה בעניין זה. שנה ויקרה, אני מעבירה לך את רשות הדיבור לדברי סיכום, תודה רבה לכולם. אוקיי, אז לפני שאנחנו מסיימים, אני קודם כל אשמח לשמוע אם יש עוד שאלות, לפני שאנחנו מתזכרים אתכם לגבי היום הפתוח, יש עוד שאלות, מישהו רוצה לשאול משהו, את קרן, אותנו? אוקיי. אז אתם, כמו שאמרתי בפתח הדברים היום, אתם יותר ממוזמנים להשתמש בטופס היהודי, טופס ההרשמה היהודי, כדי להצטרף אלינו בעוד שבועיים, ב-15 למאי, להגיע פה לבקר אותנו, את הפקולטה. כאמור, יש פה את הברקוד, אתם יכולים לסרוק אותו, זה יוביל אתכם ישר לטופס. כאמור, בטופס הזה אתם בוחרים גם בתחום מדעי שמעניין אתכם, תחום ספציפי במדע, אתם יכולים להירשם לשלושה תחומים סך הכל, ואנחנו נעבוד על להרכיב לכם ביקור שיענה למה שמעניין אתכם. אני רק אדגיש שההרשמה, הטופס ייסגר להרשמה בשמיני למאי, אז אתם מוזמנים להזדרז ולהירשם, ואנחנו מצפים לראות את כולכם פה בעוד שבועיים. אז תודה רבה לכולכם. יש לי שאלה קטנה, אם עדיין אפשר אולי. כן, כן. אז אני, יש לי תואר ראשון במתמטיקה, ואני עכשיו לומד בטכניון הנדסת חשמל, ואני רוצה לעשות תואר נוסף בביולוגיה אחרי, תואר שני נוסף בביולוגיה אחרי שאני אסיים את התואר השני, אז שאני עושה עכשיו. אז כאילו, איך זה עובד מבחינתכם? כאילו, מה, אם אני מתקבלת לפי התואר הראשון, אם זה אפשרי בכלל לעבור ממתמטיקה או הנדסת חשמל אליכם? כאילו, איך הדברים האלה עובדים? קרן, את רוצה ל... אני, יש לנו בוגרים לא רק מתחומי המדעי החיים, יש לנו פה גם בוגרים מהנדסות שהתחילו פה לימודים לתואר שני אצלנו. יש לנו גם, אנחנו ממש עובדים כרגע על עדכון של כל הקורסי החובה שלנו לתואר, כאן שנה אולי תוכלי לתת אולי מידע נוסף, אבל בהחלט יש לנו בוגרים שהם לא מבחינת הפורמט הסטנדרטי של מדעי החיים, וכל אחד יכול למצוא את עצמו אצלנו, איתנו פה. אז אם אני מאוד אשמח שתצרי את הקשר כך בפרטנית, ואני אשמח גם לראות את לשמוע קצת יותר על התואר הקודם שעשית, ונוכל לדבר על זה באופן אישי. אוקיי, איך יצרים איתך קשר? רק שנייה. הנה, זה הכתובת שלי. סגור, מוזמנת ליצור את הקשר גם. גם בטלפון וגם במייל. סגור, ומתי צריך להירשם כאילו לה? סליחה? אין משנה, אני אשאלת לך הכל במיין כבר, תודה רבה. הכל במיין, אני פה, בשמחה. גם כמו שציינו קודם, גם ביום הפתוח הפרונטלי שיערך פה בפקולטה בעוד שבועיים, תוכלו לשבת עם קרן, לפגוש אותה ולדבר על תהליך הרישום עצמו. תוכלו להתחיל את תהליך הרישום כבר איתנו, לפחות לקבל מידע מה נחוץ כדי לזרז את הנושא הזה. אז אתם מוזמנים. לפני שאנחנו מסיימים, עוד שאלות בבקשה, יש למישהו? שאלה שאלה קטנה? בהחלט. ברשימת הנושאים של היום הפתוח ב-15, יש שם נורולוגיה חישובית ומדעי מוח. יש נורולוגיה שהיא רטובה? אז שמענו היום מכמה מרצים. או שזה גם וגם. כן, כן, שמענו היום מכמה מרצים שעוסקים בזה. בהחלט. ואם אתה נרשם לתחום הזה, אז אתה תבקר בכמה מעבדות שעושות נורוביולוגיה חישובית מדעי המוח בתחומים שונים, זאת אומרת מערכות ניסויות שונות, אז בהחלט. אוקיי, תודה. בבקשה. עוד שאלות? אוקיי, אז תודה רבה לכולכם על ההקשבה ועל ההצטרפות, ואנחנו מצפים לראות אתכם איתנו בעוד שבועיים, ביום הפתוח ב-15 למאי. רק לזכור למלא את הטופס עד השמיני למאי, את הטופס היהודי, טופס ההרשמה ליום הפתוח הפרונטלי. תודה רבה וערב טוב לכולם. תודה לכולם. תודה רבה. תודה.